הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים ע"ט, ס"ח וס"א. אנחנו נמצאים בעוד ר' כ"ג בהמשך המאמר, ויהי בימי המרפל. ע"ט, פ"א. אנחנו נמצאים בעוד ר' כ"ג. רבי יהודה אמר, מי העיר ממזרח, דאברהם, דלא נטיל התערותא לגבי קודשא בריך הוא, אלא ממזרח. בגין דחמא שימשא דנפיק בצפרא, מסתרא דמזרח, נטיל התערותא לנפשי דיו קודשא בריך הוא. אמר, דאו מלכא, דברייתי. לך לי כל היומה. לרמשה, חמא שימשא דאיתקניש. בסיירא נהרא, אמר, דאו ודאי, תשאל איתא להו. פולחנה דפלחית כל היומה. דא איתך שח, קמי ולא נהיה. פלח לי כל ההוא לליה. ויש גב דלת. רבי יהודה אומר, מי יאיר ממזרח? שאלה, מי? זהו אברהם. שלא לקח את הרעות אל הקדוש ברוך הוא אלא במזרח. כי כשראה את השמש יוצאת בבוקר מצד מזרח, לקח לעצמו את הרעות. שהוא הקדוש ברוך הוא. מה הוא אמר? אמר, אם אני רואה שהשמש באה ממזרח, ומשם הערה, אז זה הקדוש ברוך הוא. אמר על השמש, זהו המלך שברא אותי. ועבדתי על השמש כל היום, לערב ראה ששקע השמש והלבנה העירה. אמר על הלבנה, זהו ודאי, השולט על עבודה. האיש עבד כל אותו היום אל השמש. שער השמש נחשך מפני הלבנה ואינו מאיר. עבד על הלבנה כל אותו הלילה. סיפור נחמד, אה? מה בא לספר לנו פה? אומר, האדם צריך התעוררות בחיים. התעוררות מהתפיסה הגשמית כאילו הבריאה היא המקור של הכל. ואמר ודאי שיש מקור להכל. ואני צריך התעוררות. רק השאלה, מאיכן אני מקבל את ההתעוררות שלי? אמר, אני מקבל את ההתעוררות שלי ממזרח, מהמקום ששם זורח האור. דיינו, מהמקור הראשוני. לכן הקדוש ברוך הוא מבחינתי הוא המקור הראשוני. לכן אני רוצה להתעורר ממזרח. אפשר להתעורר למשל רק מאיזושהי הרגש עצמי, מאיזושהי התעוררות רוחנית. אומר, אני רוצה רוחניות שיהיה לי נעים. אומר, לא, לא. לא ככה אומר. אברהם מתעורר ממזרח. מה זה מתעורר ממזרח? מי הוא מתעורר ממזרח? מי מתעורר ממקור ההערה? מי שמתעורר ממקור ההערה קוראים לו אברהם. אז הוא חיפש. כך הוא חיפש להתעורר מהתפיסה הגשמית. אדם אומר, אני רואה שחיי אינם חיים. העולם הזה ודאי שזה שינה אחת ארוכה. צריך להתעורר לאיזשהו עולם רוחני אחר. שואל, איך תהיה ההתעוררות הזאת? היא תהיה מנקודת המזרח, מהמקום שמתחיל העיר. בא וראה, השמש מאירה בבוקר, משם מתחיל כנראה הערה. ראה בערב שהיא שוקעת, אומר, משמע שהלבנה שולטת עליה. אם כך, אז אני אעבוד על הלבנה, כי היא השולטת, כי היא המקור של האור. בעצם, הייתה פה התלבטות לאברהם. האם המקור הוא האור, או המקור הוא השאלה? האם התשובה היא המקור? השאלה היא המקום. בהתחלה חשב שהתשובה היא המקום. אחר כך ראה, רגע, אולי השאלה היא קודמת לתשובה, והלילה קודם ליום, ואולי הלילה צריך לעבוד לשאלה ולא לתשובה. האם צריך לעבוד לתענוג או לרצון? אם אני אעבוד לתענוג שזה האור, שזה השמש שמייצג את התענוג בעולם הזה, את ההרגש שלי, את האור, אז אני עובד לשמש. אם אני עובד ללבנה, אני עובד לרצון. כי הרי אם לא היה לי רצון, גם לא הייתי נהנה. ר' כ"ד. לצפרא, חמא דאז לחשוכה, והתנער סתרא דמזרח. אמר, ודאי כל אלן מלכאית עליו. ושאל דאני גלול, כיוון דחמא קודשא בריך הוא תעופתא דאברהם לגבי,
כדן יתגלה לו, יומה לי למי. נכתיב צדק יקראו לרגלו, דמה לי למי ויתגלה עליי. בבוקר ראה שהלבנה הולכת לחשוכה. ועיר צד המזרח. אמר, מה קורה פה? אני רואה פה פעם השאלה קודמת, פעם התשובה קודמת, פעם הרצון קודם, פעם האור קודם. ממעלה למטה האור קודם, ממטה למעלה השאלה קודמת. אמר, ודאי שיש מלך ושליט על כל אלו שמנהיג אותם, גם על האור, גם על התענוג וגם על הרצון. יש משהו למעלה מהם. למעלה מהתפיסה שלי את התענוג והרצון. כיוון שראה הקדוש ברוך הוא, ברוך הוא חשקו של אברהם אליו, אז נגלה אליו ודיבר עמו. תראו איזה תנועה. תנועה ממש מדהימה. מתי יש גילוי לאדם? כשיש חשק לקדוש ברוך הוא. כשהתלמיד מוכן, הוא מוצא את רבו. מתי התלמיד לא מוצא את רבו? כשהוא לא מוכן. הוא חושב שהרב לא קיים, או הקדוש ברוך הוא לא קיים, בעולם הוא קיים. ברגע שאתה תהיה מוכן, הוא מתגלה אליך. איזה הכנה צריך לעשות? להיות אמיתי. כי אומר, כיוון שראה הקדוש ברוך הוא חשקו של אברהם אליו, איך הוא ראה חשקו? איך מתגלה החשק? שהוא לא מזייף. שהוא רוצה את הדבר, מוכן להשקיע בו, ולא להסתפק במה שהוא נמצא בו, ולהירדם בו. אני רואה שזה לא האמת, יש לי תענוג מהאור, אבל זה לא האמת. אז אני מחפש עוד. נאמר בן אדם, אוהב את השם. אז הוא יחפש אותו, עד שהוא ימצא אותו. אבל אם הוא מתייאש מהר ולא מוכן להשקיע בזה את כל כולו, אז לא באמת רוצה אותו. אז הקדוש ברוך הוא מנסה אותו. פה הוא ראה שאברהם, שחשקו של אברהם אליו, אז נגלה אליו, ודיבר עמו. שכתוב, צדק, יקראו לרגליו, לרגלו. צדק זה הקדוש ברוך הוא שקרא אותו. אולי צריך לומר, צדק זה המלכות שיש תוקיקות. קראו לו, ודיבר עמו ונגלה עליו. אז תראו איך צריך לחפש, כמו אברהם אבינו, את המקור של ההערה. מה המקור של הכל? מה המקור של הכל? הוודאי הראשוני. הוא חיפש את הוודאי. הוודאי נמצא במקור. אז חיפש את המקור. מה, אני חיפש איך להתעורר? איך אפשר להתעורר? הרי כל המציאות של הבריאה היא שינה. מה זה שינה? מעין מוות. אני צריך להתעורר מהמוות הזה. איך יכול להיות שהכל הוא בספק? ספק זה מוות. לא יכול להיות שהמדע שולט בעולם. לא יכול להיות שרק שם אלוקים שולט בעולם. זה מוות. חיפש את המקום. זה נקרא, מי העיר ממזרח? מי מתעורר ממקור ההערה? אברהם מתעורר ממקור ההערה. ויש קפה. רבי יצחק פתח, דובר צדק, מגיד מישרים. מה שאמרנו בהושענות. קודש הבריחו, כל מילוי, אינון בקושטה, ועביד מישרים, במה? במה עביד מישרים? בגין, דחת ברק קודש הבריחו, על מה? לא אבא קיים ואבא מתמוטט, לא אבא קיים, ואבא מתמוטט, לאחה ולאחה. אמר לי קודש הבריחו לאלמה, מה לך? דעת מתמוטט, אמר לי, ריבונו של עולם, לא יכילנה למיקם, דלת ביסודה, על מה דהתקיים? ויש קפה הסולם. רבי יצחק פתח, דובר צדק, מגיד, מגיד מישרים. הקדוש ברוך הוא, כל דבריו אמת, זה נקרא דובר צדק, מגיד ועושה מישרים. ושואל, במה עושה מישרים? ואומר, כי כאשר ברא אלוקים את העולם, לא היה העולם עומד. שימו לב איך הוא מדייק. אלוקים ברא את העולם. מידת הדין. כבר למדנו זה. מה זה דין?
דין זה חוק. דין זה מוכרחות. ומה ההפך מדין? בחירה. דין הראשון שהיה הוא רצון לקבל. אבל יש גם דינים אחרים. איזה דין למשל? אחרי צמצום א', מה הדין? שחייב לקבל באמנת להשפיע. גם לקבל באמנת להשפיע זה דין. חייב לקבל באמנת להשפיע. איפה שכתוב חייב זה דין. אז מה זה דין? חיוב. ואם הדין הוא צמצום ב', אז חייב להשפיע. אפילו לקבל באמנת להשפיע, אתה חייב שלא. לכן מה זה דין? חיוב, חוק. זה דין. אחד שיש חוק, שנעשה משפט, ויצא פסק דין, זה נקרא דין. בשונה מבחירה. אז אלוקים ברא את הרצון לקבל, רצון לקבל לכן נקרא דין. למה? כי זה בא כמוכרחות מלמעלה. שהרצון לקבל הוא דין. הרצון להשפיע זה תלוי בך בבחירה. לכן זה לא דין. לכן על הראש לא פועל הדין. למה? כי יש לו בחירה. לגוף אין בחירה. אז אומר, ברא אלוקים את העולם. כאשר הוא ברא אותו, לא היה עולם, לא היה עולם עומד, אלא היה מתמוטט לכאן ולכאן. מה זה לכאן ולכאן? לאן היה מתמוטט? מה זה מתמוטט? מתמוטט. מה זה מתמוטט לכאן ולכאן? אומר ככה, העולם אומר, אם אני אקבל את ההערה, אני מת. כי אם אני פועל על פי הדין ואני מקבל את ההערה, אני מת. אני מנותק מהקדוש ברוך הוא. אם אני לא מקבל את ההערה, בלי הערה, אני לא יכול לחיות. אומר מתמוטט, לכאן או לכאן. בראת הרצון לקבל, והרצון לקבל לא יכול לעמוד. אמר לו הקדוש ברוך הוא לעולם, מה לך שאתה מתמוטט? מה קרה? אמר לו, ריבונו של עולם, איני יכול לעמוד. למה? כי אין ביסוד. שאלה ועמוד. הרצון, הדין לא יכול להיות יסוד. המדע לא יכול להיות יסוד. למה הדבר דומה? אדם רוצה לאכול. שמים לו על שולחן אוכל שמרעיל אותו. אומר, אם אני אוכל, אני מת. אם אני לא אוכל, אני מת, כי אני לא אוכל, אני רעב. מה אני אעשה? נמצא את הגז, אומר, אני לא אנשום, אני מת. אני אנשום גז, אני מת. מה אני אעשה? אם אני מקבל את האור, אני מת, כי אני מתנתק מהקדוש ברוך הוא. אם אני לא מקבל אור, אני מת, כי אין לי אור. מה אני אעשה? זה לכאן או לכאן. רש כאב, אמר לי, הנה, זה המילה מכם בחד צדיק, דיו אברהם, די ירחם לי, מיד קיים עלו בקיומן, הדעו דכתיב, אלה תולדות השמיים והארץ בהיברעם. אל תקרא בהיברעם, אלא באברהם, באברהם מתקיים עלו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, על כך שאמר העולם שאינו יכול לעמוד, כי אין בו יסוד, שעליו יעמוד. אמר לו הקדוש ברוך הוא, הרי אני עתיד להעמיד בתוך אחד, צדיק אחד, שהוא אברהם, שהוא יאהב אותי, דהיינו יהיה לו מידת החסד. הוא לא רק ירצה לקבל, אלא קבלתו תהיה מתוך אהבה ולא מתוך אינטרס. מיד עמד העולם על קיומו, עברנו לעמוד פי. הדעות הכתיב, זהו שכתוב, אלה תולדות השמיים והארץ בהיברעם. מה התולדות של השמיים והארץ כשהם נבראו? אל תקרא בהיברעם, אלא באברהם, כי הוא היסוד שלהם. כי באברהם נתקיים העולם. העולם לא יכול להתקיים אם הוא בנוי על מידת הדין. רק שאין העולם יכול להתקיים במידת הדין. אז יקדים מידת הרחמים. יקדים, דהיינו, עשה סיבה את מידת הרחמים כיסוד לקיום העולם. שאם יש רק רצון לקבל, אי אפשר שהעולם מתקיים. כי הרצון לקבל מבטא מידה של דין. כי אם הדין היא רק שאני צריך לקבל, אז אני אמות. אבל אם אני יכול לקבל דרך תכונתו של אברהם, שהיא מידת החסד, שאני יכול לקבל בהשפעה,
שאני יכול לקבל דרך אהבה, אז אני לא מת. כי לקבל באהבה זה ליחד שלנו, ואז זה מקיים את היחד. אבל אם אני מקבל רק לרצון לקבל שלי, אז אני מקבל ומתנתק. אז אני מקבל ומתנתק מהבורא, אז אני אמות, כי אני מתנתק ממקור החיים. יש קו זין. אמר רבי חייא, מגיד ושרי, דעתי בלילה אלמה, אלמה לקודשא בריך הוא. הרב אברהם זמין, זמין הוא דיפקון, מיני בנין דייחריבו מקדשה, ויוקידו הורייתא, אמר לי, זמין חד ברנה שלמי פק מיני, דיו יעקב, ויפקון מיני תריסר שבטין, כול הוא זכאין. מיד יתקיים אלמה בגיני הדעו דכתיב, מגיד ושרי. אמר רבי חייא, מגיד משרים פירושו, כי העולם משיב לקדוש ברוך הוא, אותו אברהם, עתיד שיצאו ממנו בנים, שיחריבו את בית המקדש, וישרפו התורה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אדם אחד עתיד לצאת ממנו, תגיד מה שתגיד, אבל יש גם את יעקב. נכון, יש הרבה גויים, אתה צודק. אבל מה עם יעקב שיוצא ממנו, שהוא קו אמצעי? ויצאו ממנו י' ב' שבטים, דהיינו, כל החלוקה השלמה, כל שלמות החלוקה יוצאת ממנו, כולם צדיקים. מיד נתקיים עולם בשבילו. בשביל מי בשבילו? בשביל ינקלה. וזהו שכתוב, מגיד משרים. כי מישרים הוא סוד יעקב. מי ישר? יעקב. שהוא תפארת. ראש כפחת. רבי אלעזר אמר, היי תרנה וידבר ויגד ויומר. כולו לטעמה יהיו מתפרשן. וידבר ויתגליה דרגה לבר. דלה יהיו דרגה פנימה, כינו דרגי נילאין, ודה יהיו דובר צדק. אמר רבי אלעזר, הנה הערנו, וידבר ויגד ויאמר, שלוש מדרגות. יש לכל אחד טעם מיוחד. מתחיל להסביר את הטעם הראשון של וידבר. וידבר פירושו בגלוי. שהוא סוד מלכות, שנקראת אלמא דאיתגליה, והיא מדרגה חיצונית, חיצוניות לכולם. לא שזה מדרגה לא גבוהה, לא שזה לא מדרגה פנימית, יאמר לנו בעמוד פי א' תור א', אבל באופן יחסי היא המדרגה החיצונית. אבל כשהחיצוניות הזאת מתחברת לנקודה הפנימית, אז החיצוניות הזאת יש לה מעלה עצומה. אבל באופן פרטי היא מדרגה חיצונית. ואינה מדרגה פנימית כאלו מדרגות העליונות ממנה. וזהו שהיא נקראת דובר צדק. מה זה צדק? מלכות. דהיינו המלכות שהיא מבחינת דיבור כמבואה. זה נקרא דובר צדק. ראש כפתת. ויגד. היא רואה מזה דרגה פנימה הילה. דשאלת על דיבור, ודאו מגיד מישרים. מן מישרים? דדרגה ילד יעקב שר יבי. הדאו תכתיב, אתה קוננת מישרים, ובגין כך מגיד כתיב, ולא כתיב דובר. לכן מגיד מישרים, ולא דובר מישרים. ויגד רומז למדרגה, פנימית, עליונה ממלכות, שהיא שולטת על הדיבור, שהיא מדרגת מלכות. וזהו מגיד מישרים. מי הוא מישרים? זהו מדרגה עליונה שיעקב שורה בה. דהיינו תפארת. וזה שכותב, אתה קוננת מישרים. מי זה אתה? וכן כתוב כאן מגיד. מגיד מישרים. ואינו כתוב דובר מישרים. להראות שהכוונה הוא כאן, על תפארת, למעלה ממלכות.
פנימית למלכות. ולא על המלכות. ורבי אלעזר מביא בדבריו, אלו ראיה לדברי רבי חייא. רבי חייא דיבר על מגיד משרים. אמר לו, נכון, מגיד משרים זה באמת מדרגה חיצונית, כי הנה אני מראה לך גם מה המדרגה הפנימית שלה, שנקראת דובר מישרים. מגיד מישרים. דובר צדק, זה מדרגה חיצונית, שאמר רבי חייא, בא רבי אלעזר ואומר לו, אתה צודק, ואני יכול להראות גם תח, שאומרים מגיד מישרים. יש למה. אמר רבי יצחק, שואל, ואקטיב, ויגד לכם את בריתו, הנה אני רואה בריתו, אמר לי, אחי הוא ודאי, יהיו דרגת שלטה על תתה, יהיו דובר צדק, וכולה יהיו להסתכלה אחה. תחת, דף אגב דיבור יהיו תתה, לתמה, דלילה, אילה יהיו, אלא ודאי דיבור מליה יהיו מכולה. ודרגה אילה יהיו, בשמחה, כי לא דבר ריק הוא מכם. אמר רבי יצחק, שואל, והרי כתוב ויגיד לכם את בריתו? ואם כן, כמו שכתוב הגדה, אצל ברית, יכול לומר גם כן אצל צדק. אמר לו, כן הוא ודאי, שהגדה הוא גם מבחינת ברית. מה זה ברית? יסוד. כי תפארת וברית חדו, אבל יסוד הוא מדרגה שולטת על התחתונה, שהוא דובר צדק. ועל כן ייתכן לומר, בא בצדק לשון הגדה. כי הוא בא ושואל, ויגד לכם את בריתו. הנה ההגדה הולכת על ברית. והכל הוא להסתכל כאן. עברנו לעמוד פי א'. בואו, אף על פי שאמרנו שדיבור הוא תחתון מכולם, אל תאמר בשביל זה שהוא אינו מדרגה עליונה וחשובה. אלא ודאי, דיבור יורש שהוא מלא מכל המדרגות. ומדרגה עליונה היא דיבור, למרות שאמר ברשקף ח' שהיא מדרגה חיצונית. שנקראת גלוי, שנקראת מלכות, והסימן שלך שכתוב, כי לא דבר ריק הוא מכם, פירוש. כי אגב שדיבור עם הדרגה החיצונה מכולם, דהיינו מלכות, אמנם, אין המלכות נקראת בשם דיבור, אלא בשעה שהיא נבנית ונעשית פרצוף פנימי עליון בשווה עם זירן פין, פנים בפנים. זאת אומרת, אם אין, אם ההגעים, אם אין עם ההגעים גם קול, אז זה לא יהיה דיבור. כי מדרגת מדבר, זה מדרגה גבוהה מאוד. ואם אומר דובר צדק, אז לכאורה דיבור, אתה אומר, זה מדרגה מאוד חיצונית. אז מה זה, דיבור זה לא מדרגה גבוהה? מדבר זה לא מדרגה גבוהה? מה זה? יש הרי בעלי חיים, דומם, צומח, חי, ומדבר שזה מדרגה מאוד גבוהה. אז הוא אומר, לא, כשאני אומר מדבר, אז ודאי אני מדבר על דיבור פנים בפנים, שיש קשר לדיבור או להגעים עם קול. וזה מדובר על דיבור של זירן פין פנים בפנים עם הנוגבה. שאז נקרא זירן פין קול, והנוגבה נקרא דיבור שהיא מבטאת גם את החומר וגם את הצורה. שהחומר הוא ההגעים, והצורה היא הקול, שנראה בתוך הדיבור. אז מתי זה דיבור? כאשר זיווג גם עם הכל. הרי שמצד אחד הדיבור פירושו מלכות, שהיא חיצונה ותחתונה מכולם, נכון? זה החומר, הדיבור. מצד ב' יורה על בניינה שלם פנים ופנים בזירנפין, שאז היא מדרגה העליונה, שדיבור זה ביטוי לכל. צורת ההתבטאות של הכל בחומר, זה נקרא דיבור. אז כאשר אדם מוציא הרגעים יכול לומר, אה, בא, דה, אה, הו, מו, מה, מה, מו, רו, גו, רו, רו.
אני לא יודע עוד קולות. אפשר לעשות קולות של בעלי חיים? הם לא נקראים מדבר. למה? כי הצורה העליונה, שהיא צורת החסד, לא נתונה בתוך ההגה, בתוך החומר. אלא יש להם רק הצורה הבלועה בחומר, ולכן הם לא יכולים להביע חוכמה שהיא מדרגה עליונה דרך הדיבור. כי דיבור היא מדרגת חוכמה, מכיוון שהצורה העליונה צריכה להתבטא דרכה. לא מרחיב את זה פה. אבל יש לנו מאמר שלם של קול ודיבור, שם נדבר מזה יותר בעזרת השם. לכן אומר לנו, הרי שמצד אחד דיבור פירושו מלכות, שהיא חיצונה ותחתונה מכולנו, מצד הבית, יורה על בניינה השלם, פנים בפנים עם זירה פין, שאז היא מדרגה העליונה. למה זה חשוב לנו? מה זה קשור לעניין שלנו על אברהם אבינו? אומר, העולם, כל אומות העולם, הייתה מלחמה לאברהם. והמלחמה של אברהם היא כזאת שהוא רוצה להשכין, שיהיה דיבור ולא יהיה רק הגעים, שיהיה אמונה במדע, שלא יהיה רק מדע. ונראה מה קרה לו בעקבות זה. רש למד א', אנחנו בעמוד פי א', עמוד רש, עוד רש למד א'. רבי אלעזר, אבא אזיל, לבן חמוי, ואבו אמר רבי חייא ורבי יוסי ורבי חזקיה, אמר רבי אלעזר, אך אמינא דאיתרותא דלילא לאביהו, אלא כאן דאיתר לתתא. דאיתרותא דלילא בתיעובתא דלתתא תליא. רבי אלעזר היה הולך אל חמיו. מי זה חמיו? אבי אמו. דהיינו למדרגת אבא ואמא, שזה חוכמה. אז זה הלך לבית חמיו. אב אשתו, כן. אב אשתו, אמרתי אב אמו, נכון? אב אשתו. והיה אמו רבי חייא ורבי יוסי ורבי חזקיה. אמר רבי אלעזר, אני רואה שהתעוררות העליון אינה אלא על ידי התעוררות התחתון. כמו שראינו באברהם, שהתעורר לבקש את הקדוש ברוך, כי התעוררות העליון בתשוקתו של התחתון תלוי, שאמר לנו באות רש כף דלת, כיוון שראה הקדוש ברוך הוא חשקו של אברהם אליו, אז נגלה אליו ודיבר עמו. חוזר לדבר על בחינת אברהם. לכן הדיבור, דהיינו הכל, ההגה, צריך להתעורר כדי שמתוכו יצא צליל של דיבור. ויש למד בית. פתח ואמר, אלוקים, אל דמי לך, אל תחרש ואל תשקוט כל. דהו התערותה דלתתה. בגין לשלטה, אמר דוד, אלוקים, אל דמי לך. להתערה לגבי אלה ולהתחברה, גבי ימין. ויש לו עמד בית. פתח ואמר, זה התעוררות מלמטה, מצד הנוקבה, כדי לשלוט. אמר דוד, אלוקים אל דמי לך, מלהתעורר אל העליון, לזירמפין, או להתחבר בימין בחסד שלו. שאם המלכות לא תתעורר להתחבר בימין בחסד, באמת לא יהיה קיום לעולם, גם לא לעולמו של האדם. זאת אומרת, יש לי רצונות, יש לי השתוקקות, אני צריך להתעורר. איך תתעורר? איך תתקיים? אם תתחבר לחסד. ויש לה מן ג' מה הייתה מה? בגין, כי הנה אויביך יהמיון. כי נועצו, לב יחדיו עליך ברית יכרותו. ובגין כך, אלוקים אל דמי לך. להתארה לגבי אלה, דעה כדן, התארת ימינה וכתירת לה בעדה. אחד התקשרת בימינה, כדן התברסני. תכתיב ימינך השם נהדרי בכוח, ימינך השם תרעץ אויב. יש למד גימל, הסולם. יש למד גימל,
האור שואל, מה הטעם? שצריך, התחתון יתור אל העליון, משום כי הנה אויביך יהיה מיון. וגומר, כי הנה עצו, לב יחתב עליך ברית, יכרו אותו. יכרו אותו. כי הנוגבה היא בחינת שמאל, שעושות חוכמה בלי חסדים, ואין החוכמה יכולה להעיר בלי חסדים. ועל כן, כל הקליפות ואויבי הקדושה מרמים ראש. ומשום זה אלוקים, אל דמי לך, מלהתעורר למעלה, לזירנפין. כי אם יחפש את הכוח שלו למטה, בתחתונים, אז לא יצליח. כי אז, כשמתעורר כלפי מעלה, אז מתעורר הימין, דזירנפין, וקושר אותה, את הנקבה עמו. כשמתקשרת בימין, דהיינו שהחוכמה שבה מתלבשת בחסדים שבימין, אז נשברו השונים, כי הרת החוכמה משמרת כל אויבי הקדושה שכתוב, אם ילכה השם נהדרי בכוח, אם ילכה השם תראה צויין. המלכות צריכה להתעורר לעליון, לפעול ממטה למעלה, ולא ממעלה למטה. כאשר היא רוצה לפעול ממעלה למטה, היא רוצה את השליטה, והיא רואה את עצמה כערנית, אבל היא בטבעה מתה. ולכן ההתעוררות שלה צריכה להיות לדבקות בעליון, ואז היא תוכל לבטא את העליון בתוכה, ואז היא תהיה חיה. ויש לה מדלת. בתחזי, בשעת התתחברו קולין ומלכין, להגח הקרב העלי, על מי עלי? על ידי אברהם. התייעצו, לאברהם עלי מנלמה, וכיוון ששלטו בלוט. ברוך עד אברהם, מיד אז עזלו, דכתיב, והקחו את לוט ואת רוחשו בן אחי אברהם, ואילכו, מה הייתה? מה? וגין דיוק נדלות עבדם אלי אברהם, וגין כך ואילכו. לכל ההוא קרבה בגיני הווה. עוד רש למדלת. בשעה שנתחברו כל אלו המלאכים לעשות מלחמה עם אברהם, התייעצו להעבירו מן העולם. את מי? את אברהם. אז הם נתחברו לעשות מלחמה עם אברהם דווקא. אבל המודיעין שלהם לא היה כל כך טוב. והם הלכו ותקפו את סדום. אמרו להם שם נמצא אברהם. אבל זה רק היה דומה, זה היה כפיל. שזה היה לוט, שהיה דומה לאברהם. הלכו ותקפו אותו, תפסו את הכפיל, אמרו, זה גמרנו. תפסנו את אברהם, אין יותר חסד בעולם, המדע ישלוט בעולם. וכיוון ששלטו בלוט, בן אחי אברהם, עברנו לעמוד פי בית. מיד הלכו, שכתוב, ויקחו את לוט ואת רכושו, בן אחי אברהם, וילכו. זה מה שעניין אותם. מה אתה? משום שצורתו של לוט הייתה דומה לאברהם. ומשום זה, וילכו. כי כל מלחמה הזו בשבילו הייתה, בשביל אברהם. וחשבו שכבר נפל אברהם בידיהם, לכן מבחינתם נגמרה המלחמה. כל מה שהם נלחמו זה כדי לכבוש את אברהם אבינו. דהיינו לכבוש את מידת החסד בעולם ולקעקע אותה. שמאז ומתמיד הייתה מלחמה נגד אנשי אמונה. נגד אותם צדדים שרוצים לקיים את האמונה בעולם, רודפים אחרים. רש למדי. מה הייתה מה? בגין דאב אברהם, אפיק בני אלמה מפול חנן וחרה, ואילון בפול חנן וקודש בריחו, ותו קודש בריחו איתה ארלון באלמה. בגין לגדלה שמה דאברהם באלמה הולכר ולהי, לפול חני. שואל, מה הטעם שרצו להרוג את אברהם? למה הצדיקים נרדפים? רואים את זה לא פעם בעולם, שמי שאומר דבר אמת נרדף. ואומר,
שהוא משום שאברהם הוציא את בני העולם מלעבוד עבודה זרה, בגלל זה תוקפים אותו? בגלל זה רוצים להרוג אותו? אומרת, כן, הקליפות, לקליפות זה לא נוח. והביאם לעבודת הקדוש ברוך הוא, ועל כן רצו להורגו. ועוד כי הקדוש ברוך הוא עורר אותם בעולם להילחם באברהם. למה? כדי לגדל שמו של אברהם בעולם ולקרבהו לעבודתו, ועל ידי כך לתת לו שכר. יש למד בב, ורז עד מילה דקוון דאברהם איתר, למרדב עבר טריו, כדן אלוקים על דם מלאך. עד תתקשר כולה באברהם, אחד תתקשר כולה באברהם, כדי נדבר כולו, מלכת מקרמי, כדרכה, אמרת דכתיב ימינך השם, תרעץ אויב וגומר. בסוד הדבר, כיוון שנתעורר אברהם לרדוף אחריהם, לרדוף אחר עודפיו, אז נאמר, אלוקים, אל דמי לך, שאנו כבר נתעוררה לזירם בין. ואלתה מן אליו להמשיך חסד של סוד ימין. עד שהכל נקשר באברהם של סוד חסד לזירם בין. דיין שחור מה שבא, נתלבשה בחסדים, ונשלמה הערתה. דיין קיבלה צלם אמוני. למה? כי עלתה להתקלל עם החסדים. מייתה את עצמה מרצון לקבל חוכמה, שזה הרצון שניתן לה מלמעלה, והוא רצון גדול. אם תפעל את הרצון הזה, תפעל בגדלות, אבל תמות. מצד שני, אם היא מוכנה לפעול ממטה למעלה, המלכות, לבטל עצמה ולהתקלל בעליון, אז ודאי תהיה לה תקומה. כשנשאר הכל באברהם, במידת החסד, אז נשברו לפניו כל המלכים. דיינו, כל השליטה של המלכים נפלו לפניו. כמו שאמרנו לעיל באות הסמור. שכתוב, אז, ימינך השם תירץ אויב. מה זה ימינך? צד אברהם, שמתקל באברהם, אז יכול לנצח את אויביו. וזו המלחמה שמדבר כאן. כל המלחמה היא מצד אברהם. אם אתה מוכן לקבל לעצמך את אברהם או לא. האם אתה מוכן לקבל את צד ימין שהוא היסוד של העולם או לא. אם תקבל ולשם תשאף את זה, תרצה, יתגלה לך השם. אם לא תשאף לזה ותרצה את הרצון לקבל, זה דין. אתה הורג את עצמך כל יום יותר. ולכן, בא ומספר לנו הזוהר, זו דרך העבודה וכך ראוי לנהוג. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. במה התעוררותו של אברהם אמיתית וחשובה יותר מכל התעוררות אחרת? אולי תתחיל את השאלה, מה התעוררות ומדוע וכו'. שאלה שנייה, מה התנאי להתגלות השם לאברהם? ומה המחלוקת בנפשו שעל ידה מצא את השם, את אמונתו בהשם, או את השם אלא את אמונתו בהשם. שאלה שלישית, מהו שהעולם שנברא בשם אלוקים היה מתמודד לכאן ולכאן? מה? מתמוטט לכאן הוא לכאן. שאלה רביעית, מדוע יסוד העולם ובחינת אברהם, ומדוע
הוא מתפשט לבחינת יעקב ולא לשאר אומות העולם. שאלה חמישית, מהי מדרגת מדבר ומתי היא באה לידי ביטוי וכיצד היא קשורה לכל? שאלה שישית, על מה הייתה המלחמה בימי אמרפל מלך שינר? של השפית. מה דרך הנכונה של פעולת המלכות המתבטאת בכתוב ימינך השם תראה צויב? ימינך השם תרעץ אויב. עד כאן היום, תודה רבה.